שחור לבן בערב יום הכיפורים, איך אפשר לפתוח תוכנית כזאת בשבוע שחל בו השבעה באוקטובר, אחרי שנה כזאת? ואני בחרתי לפתוח את השנה הזאת עם הרב אריה רוטנברג, כאן באולפן. שלום וברכה. שלום לך. שלום וברכה. אביו של נועם אלימלך שנרצח בנובה. אני אגיד לך, התארחו כאן באמת בני משפחות רבים, והלב תמיד יוצא, אבל כשאתה דיברת, אני לקחתי את זה איתי, לא התאוששתי. כמי ש...